חברים, אני אראה לכם איך מנסים מה השיטה שלי לנתח בשלל. יכול להיות עם פייפר, יכול להיות שזה יעבוד גם לכם, כי פייפר ממש טובה לזה. ואנחנו מתחילים בסרטון של המשחק. פייפר ממש טובה לזה, תודה לכם. אבל באחד. זה השיטה שלי, וזה סוף הסרטון היום, ואני חייב להמשיך לאכול, ויאללה ביי. קוק, שנייה. ויאללה.